המאבק החברתי שאנחנו ניהלנו הרבה מאוד שנים, בא ממקום זהותי. וכשהגעת ממקום זהותי, וטענת את הבעיות של חצור הגלילית, וכשטענת בתוך הקומפלקס הזה גם את העניין המזרחי, הסתתמו האוזניים. לא משנה מה אמרת על הבנקים, ולא משנה מה אמרת על הון ושלטון, ולא משנה מה אמרת על מבנה החברה הישראלית והאופן שבו היא משכפלת ומעבירה את הנכסים ממפלגה למשפחה ולבעלי הון ולקבוצות עסקיות מרכזיות. ברגע שטענת את זה מזווית מזרחית, מזווית שיש בה את הדיון הזהותי, בעצם לא יכולת לעשות שום דבר ולא יכולת להיות אוניברסלי, והזהות שלך סותרת את האוניברסליות. אני רוצה לומר פה גם הערב, שלא רק שהזהות הזאת, או הטענה המזרחית הזאת לא סותרת את האוניברסליות, אלא שם מגולם ומקופל הסוד הגדול של התשובות העתידיות של החברה הישראלית. כשאני ישבתי עם בבאיוף ובוזגלו בצמתים, במאבק על דיור, היס"מ לא היה סלחן, והתקשורת לא הייתה מסתכרת, ולא קיבלנו פרחים. פה היה משהו אחר. ואני חשבתי על המשפט שזה באמת לא משנה מה אתה אומר, מי אתה אומר בהרבה מאוד מובנים. ולכן המחאה בעיניי שיקפה עמדה של ציבור רחב, שהיום מודע חברתית, אבל במקביל אני לא חושב שהיא הטרידה באמת את ראש הממשלה. היה ציבור גדול שנעדר מהמרחב הזה. וזה ציבור שבו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו שוברים את הפרדיגמות. מי שרוצה להתעסק עם המבנה של הציבוריות הישראלית ועם החזון הצפוי לה, חייב להבין את זה. זה לא הייתה מחאה עבור פרי הגליל וחצור הגלילית. אלה לא היו השוחות שאותם הכרתי, במובן של המחירים של לנהל מאבק חברתי מול בעלי ההון, ולשלם מחיר עצום על זה כדי לפרק פה את השיטות מקרקעות ועד דיני תאגידים. היא הייתה מחאה שהתכוונה נכון, ואני חושב שאני מברך עליה בהיותה שכזאת. אבל היא נעדרה את הבהירות המתבקשת, וכאן עורבת לה הסכנה. ובבהירות המתבקשת, ואני מבקש לדבר עליה אחר כך, בבהירות המתבקשת למחאה הזאת, היא קשורה באופן הדוק לאוכלוסיות שנעדרו ממנה. פעם העיתונות הזאת שהיללה את השיטה הזאת, שבחרה לאנשי השנה את אותם תאגידים ואת אותם בעלי הון וטייקונים, והיללו אותם, היום כבר היא יכולה, היום היא מדברת עליהם בהרבה יותר ביקורתיות. עברנו שלב, ומשעברנו שלב בנקודת הזמן הזו, השאלה מה אנחנו עושים עם השלב הבא. והשלב הבא קשור בדיון הזהותי, וקשור בעובדה לאן אנחנו רוצים לקחת את החברה המתפרקת הישראלית הזאת מחברת יחידים לבנייתו של נרטיב חדש. הגיע הזמן שנעבור מחברה מגזרית לשבטית לתהליך של בניית חברה בישראל. תהליך של בניית חברה בישראל, מה אומר? אנחנו צריכים לבנות זהות משותפת מול חברה שאנחנו משופעים בה בשסעים. כלומר, הווילה בג'ונגל, הטקסט האולטימטיבי של אהוד ברק, הווילה הזאת הניצבת במרחב משוגע, צריך לשים מגים על החלונות ופשוט להתבצר ודימונה וכל מה שאתם רוצים. הגיע הזמן שניפרד מהנרטיב הזה ונתחיל לדבר על אוהלים, על אוהל בני אברהם. זאת אומרת, על אוהל שקיים במרחב. אני חושב, אני אומר את עמדתי, במיוחד אחרי הקיץ האחרון, במיוחד אחרי המחאות בסביבה שלנו, אנחנו לא יכולים להיות התפיסה הזאת של מצודת צלבנית בלב הלבנט. הגיע הזמן שניפרד מהתפיסה הזאת של וילה בג'ונגל ונתחיל לחיות ולהבין את המרחב המתעורר שלנו. זאת אומרת, במרחב הזה יש לנו, אנחנו לא נצליח לבנות על אדנים של חברה מתפרקת שום מוצקות לאומית שתעמוד באף מבחן בעיניי. אכן השאלות הכלכליות שעלו היום ועלו אחרי הקיץ האחרון מקישים באופן ישיר על שרידותה של החברה הישראלית והיכולת שלה לעמוד באתגרים, אפילו אתגרים לאומיים. והווילה בג'ונגל והמגים על החלונות ובואו מתבצר וכולם משוגעים, אני חושב שזה בנוי על חברה מפורקת מבחינה חברתית-כלכלית, והדבר הזה אין תוחלת. לכן אני מבקש להשיא את תשומת לבכם מהמקום של וילה בג'ונגל, לדבר על אוהל בני אברהם, המקום האחר שראוי לה לחברה הישראלית, לבנות את עצמה בתלכיד, שהבסיס שלו הוא קודם כל חברתי. הטענה לצדק חברתי היא טענה שעומדת בבסיס ההישרדות העתידית שלנו, תוך כדי זה שאנחנו מבינים שאת הדבר הזה אנחנו כבר לא יכולים להמשיך את זה.